כשאתה נמצא באינפלציה, כמו שדובר פה, ב5%, וכמו שאמרתי, כשאתה רואה שאוקראינה רוסיה בהחלט הוסיפה שמן למדורת האינפלציה, אין מה לעשות, אנחנו מודעים לכאב, אנחנו מתכללים את זה כל הזמן, יש לנו, כבוד הרב, נתונים מהפיקוח על הבנקים, יש לנו את מאגר נתוני האשראי, יש לי את כל המשכנתאות, כן? ואנחנו מודעים לזה, אבל יחד עם זה חייבים להבין, אם אנחנו לא נמגר את האינפלציה, האינפלציה היא תהליכית, אם היא תתחיל להתקבע בסביבות ה5%, כן? במצב של 2-3%, אנשים עוברים לסדר היום לזה. ברגע שמגיעים לסביבה הזאת, אנשים מתחילים לחשוב על זה, הם עוברים ממצב שנקרא בספרות inattention לattention. זה בא בצד של היצרנים, זה בא בצד של הצרכנים, זה בכל אספקט, ואז מתחילות ספירלות של אינפלציה. ואז האינפלציה עלולה לעלות, ולכן מאוד מאוד חשוב פה לזוז בזמן, והתזמון הזה שאני מראה לכם, מצד אחד יש פה מדינות בצד שמאל, כבוד הרב, שהעלו הרבה הרבה את הריבית לפני האמריקאים, ואתה רואה שהאינפלציה שלהם היא דו ספרתית וריבית דו ספרתית. וחלק מזה, כי אין ברירה, הם מדינות קטנות, הן צריכות שלא יברח להם קפיטל. כן? אבל גם כשאתה מעלה את הריבית הרבה לפני הסנכון הכללי בעולם, אז אתה לא בהכרח כל כך אפקטיבי. אנחנו תזמנו את זה. צריך לראות גם את יוקר המחיה והשכר. אז אני אומר, יש הבדל גדול אחד, ולכן אנחנו לא בהכרח עובדים אחד לאחד עם מה שקורה בעולם. בארצות הברית, אני רוצה לומר, המשכנתאות, הרבה מהם הם רק בריבית קבועה. ולכן שהבנק שם מעלה את הריבית, היא משפיעה, למרות ששוק הדיור שם כבר התמתן, היא משפיעה בעיקר על מי שהולך לרכוש דירה. בישראל, שיש לך מנעד רחב של משכנתאות, כולל כאלה שצמודות למדד, ואני רוצה להסביר, אם לא נלחם באינפלציה, הרכיב הזה מיד יעלה במשכנתאות.